עכשיו אנחנו נדבר קצת על תכשיטים שמתאימים לעונות השנה. יש לנו, אם נתחיל מהחורף והסתיו, יש לנו תכשיטים שהם הרבה יותר ארוכים. אנחנו לובשים בגדים חמים, ארוכים, אין לנו הרבה אור חשוף, ולכן פחות צמידים, פחות טבעות. ומה שמאוד בולט זה שרשראות ארוכות, שיש להם גוונים של טורקיז, של שחור, של אדום, כתום. זאת שרשרת אחת למשל שיכולה מאוד להתאים לעונת החורף והסתיו. יש לה אבן טורקיז פשוט מדהימה, ותכשיטים שמתאימים לעונת החורף בדרך כלל משלבים, או לעונת הסתיו משלבים הרבה פעמים אלמנטים שקשורים לשלכת, למשל עלים, עצים, גוון ירוק. יש לנו כאן שרשרת שיכולה להתאים גם לעונת הסתיו עם הגוון הירוק, ויש לה, היא בעצם יכולה להתאים גם לעונת הקיץ, ששם יש לנו אלמנטים שמתאים להם גוונים פסטליים, ופה יש ירוקים שהם קצת פסטליים. אם התחלנו לדבר על עונת הקיץ, אז בקיץ משתמשים הרבה בגוונים של טורקיז ושל כחול. יש לנו כאן צמיד שהוא משלב אבני טורקיז, מאוד מתאים לקיץ. אלמנטים שהולכים בקיץ זה בדרך כלל כל מה שקשור לים, אם זה אבנים כחולות וטורקיז, אם זה קונכיות, צדפות ודגים. וזהו להפעם, אני אשמח לתת לכם טיפים נוספים בסרטון הבא שלנו, ותודה ממירבל סטייל.